בוא'נה חבר'ה, ראיתם את הטרגדיה שקרתה באמריקה? מה קרה? תום קרוז וקייטי הורץ נפרדים. אוי, אני לא מאמין, זה נכון מה שאתה אומר? זה באמת... עזוב אותך, נישואים זה לא מה שהיה פעם. בטח, היום כל זוג שלישי מתגרש. יותר גרוע מזה, היום כל זוג שני מתחתן. נכון, צודק. צודק. דני, מה שלומך? חבר'ה, אחיין שלי, מה קורה? כפרה עליך, מה שלומך? איזה כיף לראות אותך. תתחתן, יופי. זה חבל על הזמן. תודה רבה. כל הכבוד, שב. מזל טוב, דני. תדע לך, זה חתונה, זה משהו, זה מדהים. זה הזמנה, זה משהו טוב. יפה, זה משהו, הזמנה הזאת זה משהו, כל הכבוד. כן. כל הכבוד. חתונה זה הכי. רק אם אתה אוהב אותה. אם אתה מתחתן איתה בגלל הכסף זה כיף, אבל מסוג אחר. נכון אמציה? קודם כל אני רוצה לברך את החתן, שקודם כל תהיו הרבה ביחד. לא כמו אני וקרמלה. למה? מה קרה? אני וקרמלה לא ראיתי אותה שנים. אנחנו בפורמט חדש כזה, נישואים מלכותיים. זה פורמט דרך הפייסבוק. יפה. אני רוצה לאחל לכם רק אושר ובריאות, זה הכי חשוב. עשירים. קודם כל שיהיו עשירים, אמציה. נכון. אושר ובריאות. היום אתה יכול להיות מאושר בלי להיות עשיר, אמציה? היום אתה יכול להיות בריא בלי להיות עשיר, אמציה? צודק. בבקשה. נכון מאוד. אני יכול לדבר בבקשה? אני רוצה לאחל לסוג המאושר, שיהיה להם באמת הרבה משפחה עם המון פוריות, ושיקימו בית במדינת ישראל, במדינה היפה. שיהיו לידות קלות. אני נולדתי בלידת עכוז. עד היום, כשאני יוצא מהחדר, אני קודם כל מוציא את העכוז, ואז אני מסתובב. זה טראומה לכל החיים הדבר הזה. זה כמו בספארי. תגיד דני, איך קוראים לכלה? דורון. תדע לך, זה מאוד... אתה מאלה דני? היית אומר לפני כן, היינו נותנים איחולים לרוונטים. לא, זה... אבי, זה לא אומר, יש היום מה שנהוג לתת שמות, זה שמות שבנים ובנות זה ביחד, זה יוניסקס. שאתה מבין, זה... שתדע לך, אקטור צודק. היום אתה קורא לילד שלך בשם שאתה הכי אוהב, לא משנה אם זה בן או אם זה בת. נניח יוצאת לך בת, אתה קורא לבן, זה שם קליט ומיוחד לבת. אתה קורא לבן והיא באה. אתה מבין? זה יפה, זה דווקא נחמד. קרקו, מה אתה מאחל לזוג המאושר? שיהיה להם. זה יפה מאוד, זה ברכה. בוא'נה, חבל על הזמן. בוא'נה, אתה ריגשת אותי? קרקו, אתה עלית פה על נקודה יפה, וזה עמוק. ריגשת אותי, אין. קרקו היום חד. טוב, אני חייב לזוז, תודה רבה על כל האיחולים. דני, להתראות. חבר'ה, תגידו שלום לדני, גאוות המשפחה. אומר לך גאוות המשפחה. המון מסד. כולם אוהבים, הערצה. הילדים שלי פוסטר בחדר יש לו. חבל לך על הזמן, נשמה. חבר'ה, תבואו לחתונה, ובלי מתנות, רק צ'קים. אומר לכם, צ'קים, מתנות, תביא את אשתך. ממש. עדיף מאשר חי. כנראה, כן, נראית כמו אורנגוטנגי נראית. מה אתם אומרים, נזמין איזה זר? אולי... זה רעיון טוב. היום זרים זה הכי טוב. הלו? זרים ממזרים? כן, אני רוצה להזמין זר לזוג שמתחתן. שנייה, מה נכתוב בזר? תברך את הבני זוג קודם. היום חד. הוא יודע לברך. דני. מי שיודע לברך זה קרקו. ודורון. היקרים. מזל טוב. מזל טוב. לרגל הנישואים. הרבה זמן. אתם. חברים. אוי, איזה זוג. אוי, איזה זוג. מתוקים. שירה. מתוקים. שיהיה לכם. אושר ובריאות. לא. אושר ובריאות. אהבה ופוריות. שמחה והמשכיות. הצלחה וקוריות. עם קוף. מתי זה יגיע? בין 4 ל-6.
מצוין. מצוין, זה שעה מצוינת לזרים. זה סבבה. הפרחים יהיו בשיא תפרחתם, יפה מאוד. תודה רבה. שירה. התראות. אני מקווה שיאהבו את זה. אני מקווה... הם בטוח יאהבו את זה. אתם לא נותנים לי לדבר. תגידו, אתם חושבים לא כדאי נצלם איזה סרטון ככה? זה היום הכי הולך סרטונים. שיהיה להם, שיהיה להם. אני מקווה קודם כל שהקלה תופתע. עכשיו, לגבי הסרטון שאתה מציע... תגיד, הקטור, מה אתה חושב? מה קרה לך, אבי? סרטון היום זה כבר פסה, זה לא... אף אחד לא עושה סרטון בכלל. מזמן זה עבר מהעולם הדבר הזה. אני חושב שהקטור צודק בקטע הזה, זה סרטון, זה כמו שנות ה-90, תראה את מדונה, כבר פסה. לא, אתה עם הטלטלים שלך, זה מה שרלוונטי. תגיד, אמציה, מה עם התחולים? אתה מטפל בזה? נתתי לו משחה של הקופים, זה עוזר. חבל על הזמן, איזה משחה, חבל על הזמן. אבל זה יש לו תופעות לוואי, תסתכל מה עושה לי.